מתקנא מאוד נתנו בחדשות השבוע. בכירים במשטרה מאשימים גורמים בסביבתו של ראש הממשלה כי הם מנסים לפגוע בשמם של ראשי אגף החקירות, המנהלים את החקירה, והיום יוצא מפכ"ל המשטרה בהתבטאות לא שגרתית מול כלי התקשורת ומודה. אני יודע שיש הטרדות של סוגי משטרה בכירים, בתחום החקירות. אינני יודע מי עומד מאחוריהם. כן, הלו, אני אמרתי לכם, אין לי בדל של סיגר, מי זה יכול להיות? למי יש אינטרס? מי יכול להרוויח מזה שהחקירה נגד ביבי תיפגע? ביצעתי תחקיר, ביקשתי להבין, ביליתי שעות בניסיון לפצח, ביררתי עם חברים, בידקתי את כל האפשרויות. אין לי מושג. ברצינות? זהו, התחלנו להם על שוטרים עכשיו, לאסוף חומרים מביכים עליהם, על המשפחות שלהם, כי זה קו אדום שאפילו במאפיה משתדלים לא לחצות. עכשיו הכל ברור. תקשיבו, נכון שכבר כמה שבועות כולנו מבולבלים, מנסים להבין מה זה כל הפרשות המוזרות האלה של ביבי, האוסטרלי, הג'ינג'י, הסוויטה, היאכטה. עכשיו התחילו להם על שוטרים, הכל ברור, הכל מסתדר. אנחנו בסרט מאפיה. זה מסביר את הסיגרים, זה מסביר את המתנות שחייבים להביא לפני כל ביקור, זה מסביר את הבן דוד הקונסיליירי שקנו לו רכב יוקרתי משוריין, זה מסביר למה מכשירים את אחד הבנים להיות יורש העצר, זה מסביר את עסקי מחזור הבקבוקים המשגשגים, זה מסביר את מכתב הכופר שאילנה דיין הקריאה נגד עצמה, זה מסביר את העורך דין של המשפחה שחושש לחייו אם הוא לא יצליח לשחרר אותה מכל חקירה, זה מסביר את שומר הראש הרוסי שמקריא ומשפיל את עצמו בשביל הבוס, אפילו מסביר את ההוא תמיד יושב עם הבוס בחדר האחורי של מסעדה ואוכל ברעש כמויות אדירות של פסטה. וזה בעיקר... הכי קל היה לכתוב את זה. וזה בעיקר מסביר מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו. כי עד היום אנחנו ניסינו להסביר במילים, לשכנע כמה חשוב לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק, על עצמאות בית המשפט, התקשורת, אבל תעזבו דמוקרטיה, אנחנו בכלל בסרט מאפיה. וכדי שהסרט הזה שאנחנו חיים בו לא ייגמר כמו שסרטים כאלה נגמרים בדרך כלל, בואו נסביר למפכ"ל המשטרה איפה הוא נמצא, ונעשה את מה שעושים בסרטי מאפיה שלב אחד, לפני שמתחילה האלימות. I'm gonna make a man off the camera. זה הכל! זה הכל! אם התחילו להם על שוטרים עם אלה חוקי המשחק, בואו נפעל לפי חוקי המשחק. נדאג לכך שהאויבים של ביבי, אנשים שמאיימים עליו, יקבלו הצעה שאי אפשר לסרב.